אנחנו נפתור שאלה עכשיו בסדרה חשבונית. זה ממועד קיץ 2010, מועד א', בגרות 581, שאלון 581. הקישור לשאלה נמצא פה למטה, ובואו נתחיל את השאלה. נתונה סדרה חשבונית שיש בה N איברים. N גדול מ-1. טוב, N צריך באמת להיות גדול מ-1, אחרת יהיה לנו בעיה עם הסדרה הזו. האיבר הראשון בסדרה הוא A1. ואומרים לנו שונה מ-0. בסדר? זה האיבר הראשון. והפרש הסדרה הוא D. D, הפרש הסדרה. בונים סדרה חדשה שגם בה אין איברים. אז גם זו יש בה אין איברים. סדרה חדשה. זה מקורית. זו חדשה. שגם בה אין איברים, יש אין איברים. האיבר הראשון בסדרה החדשה גדול פי 4 מהאיבר הראשון בסדרה הנתונה. האיבר הראשון פה גדול פי 4 מהאיבר הראשון בסדרה הנתונה. והפרש הסדרה החדשה גם הוא D. אז זה הפרש הסדרה, גם הוא D. סכום הסדרה החדשה גדול פי 2 מסכום הסדרה הנתונה. בואו נרשום את זה. סכום חדשה וסכום מקורית. האם הם שווים? לא. מי יותר גדול? סכום הסדרה החדשה גדול פי 2 מסכום הסדרה הנתונה. זה יותר גדול מזה פי 2. אז אם אנחנו רוצים שוויון, נכפול את הקטן, פי 2, את המקורית, פי 2. בתה את A1 באמצעות N ו-D. בתה את A1 באמצעות N ו-D. אין לנו פה שיקול דעת יותר מדי, כי אמרנו כלל, ברגע שמים לנו נוסחאות כאלה, אנחנו צריכים לפרק את זה לפי נוסחה לסכום של סדרה חשבונית. אז בואו נראה, בואו נעשה פה, סדרה חדשה, הסכום של הסדרה החדשה הזה. אני ארשום גם את הנוסחה שיהיה לנו. S שווה 2A1 ועוד D כפול N מינוס 1, וכל זה N חלקי 2. אוקיי, רואים, נכון? אוקיי, אני מבטא את הסדרה החדשה. זה 2 כפול A1, זה 2 כפול האיבר הראשון. A1, המשמעות שלו, האיבר הראשון. 2 כפול האיבר הראשון, 2 כפול 4A. 8A1 ועוד D, הפרש הסדרה הוא עדיין D. N, מספר האיברים מינוס 1, ומספר האיברים נחלק ל-2. שווה ל-2 כפול הסכום של הסדרה המקורית. 2A1 ועוד DN מינוס 1, N חלקי 2. אז בניתי את הדבר הזה. חברים, בסדרות צריכים מיומנות אלגברית. זאת אומרת, לדעת לצמצם, לדעת כלל האוזן, לפתוח סוגריים כמו שצריך. לא להסתבך עם זה. עכשיו שימו לב, יש פה סוגריים כפול N חלקי 2, ויש פה 2 סוגריים כפול N חלקי 2. המשמעות היא שאני יכול לצמצם את זה ואת זה. תחשבו שאני מחלק את המשוואה הזו, שאני מחלק את המשוואה ב-N חלקי 2, בחצי N. אז מה זה יקרה? זה יצטמצם. מה קיבלנו פה? פה, 8A1. אני אפתח את הסוגריים האלה, ND מינוס D שווה 2 כפול, לאט לאט בזהירות, 2A1 ועוד ND מינוס D. ה-N'ים סיימו את התפקיד שלהם. נמשיך פה. ממשיכים, לא יודעים מה נקבל, אבל אנחנו צריכים לפשט את הביטוי הזה. שווה 4A1, 2 כפול ND, מינוס 2 כפול D. כינוס איברים, בואו נכנס את כולם לפה בינתיים, נראה. 8 ו-4 זה 4A1. ND ושני ND, נעביר את זה לצד שני, זה מינוס ND. שני D, מעביר אותו לזה, זה פלוס 2 מינוס D, אז זה D. שווה 0. מה אמרו לנו? אמרו, תבטא את A1 באמצעות N ו-D. מצוין, יש לנו A1, N ו-D. אם רוצים לבדד משהו, נשאיר אותו באגף לבד. 4A1 שווה, אתם תעברו לצד השני, מחליפים סימן. אפשר לחלק ב-4. אם נחלק ב-4, נקבל A1 שווה ND פחות D חלקי 4. אפשר לכתוב את זה, אני ארשום את זה בצורה הבאה. A1, אני מוציא D גורם שותף. D גורם שותף, ונקבל N מינוס 1 חלקי
4. הנה, ענינו על סעיף א', בואו נמשיך לסעיפים הבאים, רק נפנה פה. לא צריך את זה כבר. סעיף ב', אם מגדילים את הפרש הסדרה הנתונה ב-3, מבלי לשנות את A1 ואת N, כלומר, מגדילים את ההפרש של הסדרה הנתונה ב-3, מקבלים סדרה חשבונית, זאת היא הסדרה החשבונית, שסכומה גדול פי 2 מסכום הסדרה הנתונה. עוד פעם, אני מחק פה. יש לנו מקורית או נתונה, ויש חדשה. עכשיו יש סדרה חדשה נוספת. אם מגדילים את הפרש הסדרה הנתונה ב-3, כלומר D ועוד 3, ומשאירים מבלי לשנות את A1 ואת N, מקבלים סדרה חשבונית שהסכום שלה פי 2 מהסדרה הנתונה. מה זה הסדרה הנתונה? זה זו. הסדרה המקורית. שוב, מקבלים סדרה שהיא פי 2 מזה. זה גדול מזה פי 2. שוב, S חדשה, היא גדולה פי 2 מ-S נתונה מקורית. אם רוצים שוויון, נכפול את זה פי 2. ממש מזכיר את מה שהיה קודם. הראה כי הפרש הסדרה הנתונה שווה 2. הפרש הסדרה הנתונה זה D. צריך להראות ש-D שווה 2. בואו נבטא. חדשה, זה פעמיים האיבר הראשון, ועוד N מינוס 1, אני ארשום פה, N מינוס 1, כפול הפרש הסדרה. מי זה הפרש הסדרה? זה המשמעות כפול D, כפול הפרש הסדרה. במקרה הזה הפרש הסדרה זה D ועוד 3. N חלקי 2 שווה פעמיים הסדרה הנתונה. הסדרה הנתונה זה שני A1 ועוד, ההפרש שלה זה D ולכן זה יהיה D. N מינוס 1, N חלקי 2. אז כבר מה ממה שדיברנו קודם? אמרנו אם נחלק את המשוואה ב-N חצי N וחצי N, זה וזה מצטמצמים. אוקיי, זה מזכיר ממש מה שהיה קודם. בוא נפתח סוגריים, פה אפשר, כי אין לנו כבר כלום. זה שני A1, רק שהפעם סוגריים כפולים. D כפול D, AN, ND, D, מינוס 1 זה מינוס D, 3, N, מינוס 3, שווה. בואו נפתח ככה פעם, 2 כפול שני A1 זה 4A1, ועוד 2 כפול D, זה שני D, N, מינוס 1. את זה אפשר לפתוח כבר, 4A1, ועוד שני N, D, מינוס 1. נכון? פתחתי את זה. מינוס שני D. אני ארשום את זה פה. זה 4A1 ועוד שני D, שני ND, מינוס שני D. נרכז הכל ממש כמו שעשינו קודם. נרכז הכל בצד ימין, יאללה. זה עובר לפה, שני A1 עובר במינוס, נהיה לנו פה שני A1. ND ושני ND זה עובר במינוס, אז יש לנו ND1, מינוס D ומינוס שני D. זה עובר בפלוס, אז נהיה לנו מינוס D. וזה עובר לצד השני כמו שהוא. מחליפים סימנים, המינוס 3 נהיה 3, והמינוס 3N נהיה מינוס 3N. שווה 0. מה יוצא מזה? אבל אנחנו שואלים את עצמנו, תמיד, תזכרו, לא סתם שואלים סעיף א', סעיף ב'. בסעיף א' ביקשתם שנבטא את A1 בעזרת N ו-D. אז זה מצוין, בואו נחליף את ה-A הזה שמפריע לנו פה. ואז יהיה לנו פחות, יהיה לנו משוואה רק עם N ו-D. ונקווה שיהיה בסדר. 2 כפול A1, 2 כפול D, מינוס 1 חלקי 4. זה A1. ועוד ND מינוס D פלוס 3 מינוס 3N. אפשר לצמצם פה ב-2, נכון? אז זה נהיה 2. לא אוהבים, אנחנו לא אוהבים מכנים, נכפול את המשוואה פי 2, נקבל 0 שווה
nd מינוס 1 ועוד 2nd מינוס d ועוד 3 מינוס 3n. אמרתי לכם מיומנות אלגברית? שימו לב. מסתכלים טוב, אם אפתח סוגריים, האמת שאפשר לפתוח סוגריים, אבל אנחנו נחזור לאותה נקודה. אני שם לב ששים את זה ככה, דבר כזה, אני יודע שמפה, רגע, מינוס די, סליחה, שכחתי לכפול בשתיים, משהו פה לא בסדר. מינוס שני די, כפלנו בשתיים, פלוס שש, מינוס שש אין, כפלנו בשתיים. עכשיו אני מסתכל, אני רואה, תראו את הזוגות האלה, זה וזה, וזה וזה. מה אני יכול לעשות? זה הוצאת גורם משותף לפי קבוצות, תסתכלו. dn מינוס 1, אני משאיר אותו. שימו לב מה אני רואה פה. אם אני אוציא d, שני d, גורם משותף, שני d גורם משותף, אני אקבל סוגריים n מינוס 1. אם אני אוציא פה 6 גורם משותף, פה אולי נעשה מה שנקרא טריק המינוס, אני אקבל 1 מינוס n. נחמד, יש לי n מינוס 1, n מינוס 1, 1 מינוס n קלקל. מכירים דבר כזה שבכיתה ט' אנחנו קוראים לו טריק המינוס? אני רוצה שפה יהיה כתוב n מינוס 1. את זה להפוך לזה. אז אם אני הופך פה את הסדר, מ-1 מינוס n, עושה n מינוס 1, אני צריך להוציא מינוס החוצה. בסדר? זה כאילו 3 פחות 2, ובא לי לכתוב 2 פחות 3, אין בעיה. זה 1, 2 פחות 3 זה מינוס 1, אז תוסיף מינוס לפה. אז זה, זה זה. מינוס 6, אין מינוס 1. עכשיו אני לא אוציא גורם שותף, אני גם מחלק את המשוואה ב-n מינוס 1. ולמה מותר לי לחלק ב-n מינוס 1? כי n מינוס 1 שונה מ-0. זוכרים? התחלנו את השאלה? n גדול מ-1. אז מותר לי לחלק ב-n מינוס 1. הצטמצם, הצטמצם, הצטמצם. איזה יופי. נשארנו עם d ועוד 2d מינוס 6. מינוס 6 תעבור לצד שני ופה 3d. d שווה 2, וזה אכן מה שביקשו מאיתנו. הוכח, או הרי, שהפרש הסדרה המקורית, הנתונה, הוא 2. והנה הראינו את זה. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. אז תודה, ביי ולהתראות.